ראשית, הריסותיכם חלה, תרימו תרומה. פירוש המילה הריסותיכם זה עיסה. לוקחים חתיכה קטנה מהעיסה, אומרים הרי זה חלה, זה המקור למצווה של הפרשת חלה. היוזמה של כל נושא הפרשת חלה אצלנו זה התחיל כבר מבית אבא למעשה, מהמאפייה הקודמת שהייתה בקריית ויז'ניץ, ששם היו כל הרבניות של העיר, היו מגיעות להפריש חלה בכל שעות היממה, במיוחד בימי חמישי ושישי. נפלה בידי הזכות לבוא ולקיים מצוות הפרשת חלה, כמובן יום שישי ערב שבת קודש, עת רצון מאוד גדולה בשמיים. ואנחנו באנו לזכות את עם ישראל, גם בלראות, גם בלשמוע, גם לבצע. מגיעים מכל הארץ, זה נפוץ וידוע שפה מאפייה אפשר לבוא תמיד, אז כך שיש לנו כל הזמן טלפונים, ואנחנו מוכרים למעשה גם בצק, שהוא 3.5 קילו, שהוא מיועד במיוחד לעשות תחלות בבית וגם להפריש בבית, אז זה נותן פתרון לאישה, לאו דווקא להפריש פה, וגם לעשות את הניחוח של שבת בבית. נשים מגיעות פה למעשה מכל המגזרים, שזה אשכנזים, ספרדים, כל העדות והמינים. אני יודעת שבזמן ההפרשה צריכים לבקש מה שרוצים, והזכות הזה עולה למעלה חזק. בדרך כלל כל חצי שעה עד שעה עגולה אנחנו עושים בצק פה במערכת, אז כל אישה יכולה להפריש חלה. בבית המקדש עבדו הכהנים, שהיו משרתי השם. והכהנים, השם רצה שהכהנים לא יתעסקו בענייני פרנסה, שיהיה להם זמן להתעסק בענייני קדושה. ולכן בני ישראל היו מצווים שהם יפרנסו את הכהנים. שלכהנים יהיה אוכל מן המוכן, לא יצטרכו לעמול ולהקדיש זמן לזה. ולכן יש כל מיני מתנות שנותנים לכהן. אחד מהמתנות זה חלה. אז מי שמפריש חלה, היה לוקח ונותן את זה לכהן. אז זה המצווה הפשוטה, הטעם של הפרשת חלה, כדי שלכהנים יהיה מה לאכול. ולאכול דבר קדוש שנקרא שם של חלה. בזה שהאדם מפריש חלק מהעיסה ולא אוכל אותה, נותן את זה לכהן, הוא מראה בזה שהוא לא את הכל צריך לאכול. התפילות למעשה מתחילות בזמן ניפוי הבצק ובזמן לישת הבצק. הן לא מתחילות ספציפית מזמן הפרשת חלה, וחשוב שאנשים ידעו את זה. בשעת הניפוי, הלישה, הכל פשוט להתפלל. כל אדם, כל איש וכל אישה, כל מי שעשה עיסה מכמות 2.25 קילו קמח שנמצא בתוך העיסה, מברכים לפני כן ומפרישים. כשהעיסה מוכנה, מוצאים חתיכה קטנה מתוך העיסה, מחזיקים את החתיכה הזאת, מברכים על המצווה על הפרשת חלה. אז אנחנו משתדלים להפריש בסדר הזה. אנחנו פשוט לוקחים מארבע הקצוות של הבצק, אוקיי? מרכזים אותו למרכז. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. ואחרי זה אומרים הרי זה חלה. הרי זו חלה. באמירה הזאת הפכנו את חתיכת הבצק מדבר גשמי לדבר שיש בו קדושה. המילה חלה מורכבת מאותיות ח' ל' וה'. חל וה' זה רמז לשם השם. שחל פה דבר של קדושה, חל פה שם השם, קדושה על הבצק שהפרשנו. אחרי שסיימנו את ההפרשת חלה, במפעל כזה גדול שזה מאפייה, בשביל שאנחנו לא נתבלבל בין כל הבצקים מה הופרש ומה לא הופרש, אנחנו לוקחים את כל השקיות הקטנות שבפנים יש את החלה ושמים את זה בצד וממלאים את השעה ואת הסוג בצק שאותו הפרשנו, ובסוף היום המשגיח מגיע ואוסף את הכל עד היום למחרת. כל מישהו גדול, בין איש בין אישה, כשהם גדולים יכולים להפריש חלה. גדולים הכוונה ילד מגיל 13, ילדה מגיל 12. כל אישה שמפרישת חלה יש לה הרבה
מצוות שיכולה לזכות בהם, וגם עושים את זה בשביל הרבה דברים שאפשר, כמו לידה קלה, גידול בנים, כל מיני דברים כאלו, שלמעשה זה אחד המצוות שעוזרות לדבר הזה, אפשר להגיד. כמובן, אחת הסגולות העיקריות של הפרשת חלה זה הורדת שפע וקדושה הביתה. זה מוריד שכינה הביתה ומוריד שלום הביתה. ואומרים שאיפה שיש שלום יש שמחה ושם הקדוש ברוך הוא מצוי. החתיכת בצק שהפרשנו הצידה וקראנו לשם של חלה, שהיא נשארה עכשיו אצלנו ואותה אנחנו לא אוכלים, כשבית המקדש היה קיים היו נותנים אותה לכהנים לאכול, כי זה אחד מהמתנות כהונה היום שבית המקדש חרב בעוונותינו הרבים, ואנחנו גם טמאים ואסור לנו לאכול את החלה שהיא קדושה, אז מי שיכול עושה מדורה ושורף את החלה בתוך המדורה. אומרים שהעשן שמתפזר בבית משול לקטורת שהייתה בבית המקדש. אם מי שזה לא מזדמן לידו בצורה כזאת, אין לו אפשרות, יכול לעטוף את זה עם שתי עטיפות של ניילון, שזה יהיה סגור, ולשים את זה בתוך הזבל והחלה תרכב מעצמה. אם שכחו להפריש מהבצק עצמו, אחרי שאפו את הלחם ואת המיני מאפה, אפשר להפריש גם חתיכה קטנה אחרי האפייה, וגם זה להגיד הרי זה חלה, וזה המצווה של ההפרשת חלה. בדרך הדרש אפשר להסביר, אנחנו יודעים שבעולם הזה יש דומם, צומח, חי ומדבר. אם נשים לב, כל דבר במעלה התחתונה משמש את מה שמעליו. אז התפקיד של האדם בעולם הזה זה לקחת את הדברים הגשמיים ולהפוך אותם לדברים רוחניים. גם כשאדם מפריש חלה, הוא מכניס קדושה באוכל. הקדושה נהיית גם בחלה שהוא הפריש וגם באוכל הגשמי, כיוון שהחלה הייתה שותפת איתו, גם יש בו משהו מן הקדושה. לכן אחר כך כשאדם אוכל את זה, אז הגוף של האדם ניזון מהגשמיות של האוכל, והנפש, הנשמה של האדם ניזונת ברוחניות שיש בתוך האוכל. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שמצוות הפרשת חלה תחשב לי כאילו קיימתיה בכל פרטיה ודקדוקיה, ותחשב הרמת החלה שאני מרימה כמו הקורבן שהוקרב על גבי המזבח, ותתקבל ברצון. ובזכות מצוות חלה יהיו ילדינו ניזונים תמיד מידיו של הקדוש ברוך הוא, ברוב רחמיו וחסדיו וברוב אהבה. ותקבל מצוות חלה כאילו נתתי מעשר, וכשם שהנני מקיימת מצוות חלה בכל ליבי, כך התעוררו רחמיו של הקדוש ברוך הוא לשמרני מצער וממכאובים כל הימים. אמן כן יהי רצון.